אותה, ננסה להבין מה, מה קיים, מה קורה כאן. והעניין הוא שברגע שבן אדם מנסה להתחיל, מתחיל לנסות להבין את המציאות, הוא צריך להגיע לאיזה נקודת אחיזה. בן אדם צריך שתהיה לו איזה אחיזה של אמת במציאות. כי, כל, כי בן אדם צריך להגיע לאיזה אמת כלשהי, שעל האמת הזאת הוא יוכל, הוא יוכל לבנות משהו, אוקיי? כמו אותו אדם שאמר, אני חושב משמע אני קיים, אז מזה הוא אמר, טוב, עכשיו אם אני קיים, עכשיו אפשר להתחיל להסיק על זה מסקנות, אבל צריך שיהיה איזה נקודה אמיתית כלשהי, שעליה יהיה אפשר להסיק מסקנות. וברגע שבן אדם רוצה להתחיל להתקדם בחיים, או להתחיל בכלל להבין את החיים, או להתחיל לתפוס את המציאות כפי מה שהיא, קודם כל הוא צריך שתהיה לו איזה נקודת אחיזה כלשהי של אמת מוחלטת במציאות. עכשיו, מה זאת אומרת אמת מוחלטת? אמת מוחלטת זה אמת בלתי תלויה. ובצד שני אמרנו שכל אמת ואמת שהאדם יחליט שהיא האמת, היא תמיד תהיה תלויה, כי היא תמיד תלויה ביכולת הסובייקטיבית של האדם. והשאלה הנשאלת היא, זה בעצם, מהי אמת בלתי תלויה? אז קודם כל בוא נסביר, אמת בלתי תלויה זאת אמת שהיא לא תלויה בשום דבר. מה זאת אומרת לא תלויה בשום דבר? הכוונה היא שהיא נכונה בלי סיבות כלשהן. אם אנחנו נתבונן על כל הפילוסופים וכל החוכמולוגים בעולם, כולם מנסים להוכיח כל הזמן הוכחות. כל אחד אומר, האמת אצלי, האמת אצלי, וכולם מנסים, ואז אתה אומר לו, מי אמר לך, מי אמר שהאמת אצלך? הוא אומר, מה זאת אומרת? אני אוכיח לך שהאמת אצלי. ואז הוא מתחיל להביא טיעונים לוגיים וכל מיני הוכחות כאלה ואחרות לכך שהאמת אצלו. וכל אחד, ואז אומר לך, תעשה ככה ותגלה שהאמת היא ככה, ותעשה ככה ותגלה שהאמת היא ככה. וכל אחד מנסה להוכיח שהאמת אצלו. וברגע שבן אדם מנסה להוכיח שהאמת אצלו, זה בעצם אומר שהאמת לא אצלו. ואני גם אסביר למה זה אומר שהאמת לא אצלו. כי האמת האמיתית היא לא דבר שצריך להוכיח אותו. כי אם צריך להוכיח את האמת, זאת אומרת, אם האמת הזאת היא דבר שהוא תלוי בהוכחות לוגיות, זה סימן שהוא לא מספיק אמת. אוקיי, אולי הוא אמת כלשהי, אולי הוא אמת יחסית, אבל אמת מוחלטת, אמת מוחלטת לא יכולה להיות תלויה בהוכחות לוגיות. כי ברגע שהאמת, ברגע שהידיעה תלויה, ברגע שהמסקנה תלויה בהוכחה לוגית, ברגע שאם ככה אז ככה, זה סימן שהתוצאה היא לא אמת מוחלטת, כי תמיד יכול להיות שיש אצל האדם פער בין הסיבה לתוצאה. זאת אומרת, אם האמת היא תוצאה של סיבות שכליות, אז האמת היא לא מספיק אמת. כי בעצם כל האמת כולה היא נשענת, היא שואבת את מקור הכוח שלה מהשכל של האדם. ומאחר שהשכל של האדם מוגבל, ומאחר שהשכל של האדם הוא דבר שהוא עצמו לא אבסולוטי, ממילא זה אומר שגם כל המסקנות שאדם מסיק על סמך השכל שלו, גם הן לא אבסולוטיות. ולכן כל, כפי שכבר אמרתי בהקשר אחר, ברגע שבן אדם מנסה להתחיל, מנסה להוכיח הוכחות לוגיות כאלה ואחרות, הדרך הפשוטה ביותר לפרוח את כל ההוכחות הלוגיות ולעשות פו, שכל ההוכחות הלוגיות יהיו פו, מאוד פשוטה. פשוט לשאול את הבן אדם, תוכיח שהלוגיקה שלך נכונה. אין בעיה, אתה רוצה לעשות הוכחות כאלה ואחרות, תעשה, אבל אל תגיד שזאת אמת אבסולוטית, כי כל ההוכחות הלוגיות שלך הן מבוססות על הנחת יסוד שאותה אין לך דרך לאמת, לאמת, והנחת היסוד הזאת היא שהלוגיקה שלך עצמך נכונה. ומאחר שאין לך שום דרך להוכיח שהלוגיקה שלך עצמך נכונה, כי כל הוכחה שלא תוכיח היא בתוך חוקי הלוגיקה עצמם, ואולי גם מה שאמרתי עכשיו לא נכון, אוקיי? אבל עדיין אי אפשר להוכיח את ההפך. ומאחר שאי אפשר להוכיח את ההפך, לכן כל הוכחה שהיא מבוססת על חוקי הלוגיקה, התוצאה היא לא אבסולוטית. כי כל האמיתות שיש בעולם הן אמיתות לא אבסולוטיות, הן אמיתות שמבוססות על ידיעות כלשהן. עכשיו נשאלת השאלה, טוב, אם כל האמיתות מבוססות על דברים כלשהם, והכל זה אמת, והכל זה אמיתות תלויות, אז מה בעצם אמת בלתי תלויה? עכשיו, יכול להיות שאין אמת בלתי תלויה, ויכול להיות שיש אמת בלתי תלויה ואי אפשר להגיע אליה, גם יכול להיות. ויכול להיות שהשכל של אדם מוגבל ואין שום אפשרות שבשכל מוגבל בן אדם יצליח להגיע לאמת בלתי תלויה. כי אם השכל מוגבל, כל מה שאדם ידע אותו, הוא תמיד ידע אותו בשכל מוגבל. אם כן, האמת הזאת היא לעולם תהיה אמת תלויה ולא אמת בלתי תלויה. ויכול להיות באמת שאין שום דרך להגיע לאמת האבסולוטית הבלתי תלויה. אבל עדיין זה לא אומר שבגלל זה צריך לשקר ולקחת אמת שהיא תלויה
ולהגיד שהיא אמת אבסולוטית, כי הפער בין אמת אבסולוטית לאמת יחסית הוא פער של גדול מאוד. אז זה שהאדם אין לו שמץ של מושג איך הוא יכול באמצעות שכל מוגבל להצליח להשיג כזה מסקנה מוחלטת, זה עדיין לא אומר שאתה צריך לשקר ולהגיד כן, אז מה שהסקתי בשכל שלי הוא האמת. מי אמר אולי שכל שלך טועה ובכלל יסב, אולי מצד האמת האמיתית בכלל הכל הפוך, מי אמר? וגם אם אתה לא יכול להוכיח את ההפך, אז אתה לא יכול להוכיח שום דבר, אז איך הגעת למסקנה שהאמת האבסולוטית היא כזו או אחרת? ככה ש... עוד פעם, יכול להיות שאין אמת אבסולוטית, וזה לא משנה מי שואל, ויכול להיות שיש אמת אבסולוטית ואי אפשר להגיע אליה, אבל דבר אחד ודאי, שאי אפשר להוכיח בשכל האנושי שום אמת אבסולוטית. וגם אם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, עדיין אי אפשר להוכיח את ההפך של מה שאמרתי. עכשיו בעצם נעבור וננסה להסביר קצת מה זאת אמת אבסולוטית, או מה זאת אמת, מה זאת אמת בלתי תלויה. ועוד פעם, יש בזה המון עמקויות והמון רבדים, אבל ניתן כמה פרספקטיבות להסביר מה זאת אמת בלתי תלויה. ונסביר עוד דבר, לפני שנסביר את זה, נסביר עוד דבר. כל זמן שהאדם מסתובב בעולם עם שאלות, למה אני חי, מה התכלית, מה הסיבה, למה זה קורה, למה זה לא קורה, מה זה טוב, מה זה רע, ותמיד יש לאדם שאלות, וגם אם הוא ממש בטוח במשהו, באמת שלו, תמיד בתוכו של האדם הוא יכול לשאול האם אני צודק או לא צודק. עכשיו, בן אדם לדוגמה בטוח שזה טוב וזה רע, בן אדם בטוח שככה ולא ככה, אוקיי, ואז אני משאול את עצמו, מי אמר האם אני צודק או לא צודק? ואז הוא אומר, מה זאת אומרת? בטוח שאני צודק, כי ככה וככה וככה וככה. ומה שאני בא להגיד זה שכל זמן שיש לאדם את השאלה האם אני צודק, זה אומר שהוא עוד לא הגיע לאמת האמיתית. ואני רוצה לחדד, גם כאשר, זאת אומרת, גם אם יש שאלה האם אני צודק, והתשובה שלה היא ברור שאני צודק, כי עדיין יש שאלה. זאת אומרת, אם יש שאלה, גם אם יש תשובה, זה לא אמת מוחלטת, כי אז זה אומר שהמסקנה מבוססת על תשובה ולא, והיא לא נובעת מעצמה. עוד פעם אני אסביר. בן אדם שואל איזו תפיסת חיים, אז הוא שואל את עצמו, האם זאת האמת? הוא אומר, ברור, מה זאת אומרת? הרי ככה וככה וככה וככה. אז אני אומר לבן אדם, תקשיב, אם אתה יכול לשאול את עצמך, אם עדיין קיימת בתוכך שאלה אם אתה צודק או לא, זה סימן שאתה עדיין לא באמת האמיתית. אז הבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אין לי שום שאלה, הרי ברור שמה שאני אומר זאת האמת, הרי ככה וככה וככה וככה. אז מה שאני בא לחדד זה שכל זמן שהשאלה יכולה להישאל, גם אם יש עליה תשובה, עדיין יש שאלה. זאת אומרת, גם אם יש מיליון הוכחות שהתפיסת חיים שלך נכונה, עדיין אם צריך הוכחות שהיא נכונה, זה אומר שהיא לא מספיק נכונה. כי זה אומר שהיא תלויה בהוכחות. זאת אומרת שלא יצויר שהשכל שלך יעבוד אחרת, לא יצויר שההיגיון יעבוד אחרת, לא יצויר שלוגיקה תהיה אחרת, יכול להיות שגם כל ההוכחות שלך יפלו, ואז מילה גם המסקנה שסקת תיפול. ועכשיו בעצם, ולכן בעצם אמרתי שכל זמן שהאדם שואל את עצמו האם הגעתי לאמת או לא, הוא לא הגיע לאמת. ויותר מזה, בן אדם שרוצה לדעת אם הוא הגיע לאמת או לא, הדרך מאוד פשוטה, כל זמן שיש לך את השאלה אם הגעת לאמת או לא, לא הגעת לאמת. ממש פשוט, יותר פשוט מה שזה נדמה. כל זמן שבן אדם שואל את עצמו האם אני מאושר, אתה לא מאושר. כל מה שאתה שואל את עצמך האם אני צודק, אז אתה לא צודק. כל מה שאתה שואל את עצמך האם זה בטוח ככה, סימן, אז תדע לך שזה עדיין לא בטוח ככה. כי יש אמת מוחלטת. ועוד פעם, יש בזה הרבה פרספקטיבות, אבל ניתן רק היבט אחד של העניין. והעניין הוא שכל דבר בעולם יש לו הפך. מה זאת אומרת יש לו הפך? נגיד שאני אגיד, האמת היא שיש פה 5 אצבעות. אוקיי, עכשיו יכול להיות שיש פה 6 אצבעות ואני רק רואה 5, אולי 6 ואני רק רואה 5, אולי יש עוד אצבע שישית שהיא שקופה ואני לא רואה אותה, יכול להיות. אולי בכלל אין פה יד, אולי, לא יודע מה, יכול להיות, אולי אני טועה. כל ידיעה וידיעה בעולם יש לה הפך, יש משהו ששונה ממנה ויש משהו שהפוך לה. כל ידיעה, עצם זה שאני אומר משהו שאני מגדיר, מה זה להגיד? נגיד אני אומר זה שולחן, אוקיי, זה משהו מסוים. ברגע שאמרתי זה משהו, בעצם הגדרתי אותו, בעצם אמרתי הוא לא משהו אחר. ברגע שאני אומר זה אני, בעצם אמרתי זה לא, לא אני. זאת אומרת, אם יש אני ולא אני, נגיד ששואלים מישהו מי עשה את זה, זה אתה? אתה אומר כן, זה אני, לא, זה לא אני. אוקיי, ברגע שאני אומר זה אני, אומרים מישהו זה היד שלך? אתה אומר כן, זה היד שלי. זאת אומרת, כל דבר ודבר, הוא בעצם שולל משהו אחר. כשאתה אומר משהו, אתה בעצם שולל את ההפך שלו. ניקח כל משפט, נוסיף לו בהתחלה את המילה לא.
או ניקח כל משפט שכתוב לו, שבהתחלה שלו כתוב לו, ונוריד את המילה לו. אוקיי?